בהמון ערים בחיים שלי ובהמון שבטי צופים, ואני חייב להגיד שבאמת אנחנו זכינו בראש עיר שתומך, ככה שנתיים וחצי יוצא לעבוד מול חיים, מול יריב ומול כל העירייה, אז זה גם ככה משהו ממני וגם מהשבט. כבוד ראש העיר מר חיים קורי, תודה על כל העזרה, התמיכה והנכונות לאורך השנים. ללא עזרתך לא היינו מגיעים לאיפה שאנחנו כיום. הצופים בקריית מוצקין מהווים בית חם ואוהב, למרות שאנחנו היום גם טיפה פחות, לכ-350 חניכים. בהערכה רבה, אלי וכל משפחת צופי מוצקין. טוב חבר'ה, גם אני רוצה להגיד לאלי תודה רבה. אלי סבל במרכאות אתכם שנתיים וחצי, והוא נהנה מאוד, ככה הבנתי. ואני רוצה להגיד לכם כל הכבוד לכל אחד שנרשם לצופים ולא מסתובב לי ברחובות ובפארקים, ויש לי רק בקשה אחת. אתם רואים את הצריף היפה הזה? זה פעם אילנה, איפה זה? רונית, פעם רונית תרמה אותו לפני לא יודע כמה זמן, ואחרי תקופה מאוד קצרה הוא נראה כמו מבנה סמרטוט, ואנחנו חידשנו אותו ושיפצנו אותו, וכל הבקשה שלנו זה הבית שלכם בסך הכל, הבית השני שלכם, וכל הבקשה בסך הכל זה לשמור עליו כמו שאתם שומרים על החדר שלכם בבית. בסדר? אתם מבטיחים? כן. יופי, אז שיהיה לכם ערב טוב והמשך, הם עושים עוד פעילות? אנחנו עכשיו הולכים להסיר את הלוד, את כל זה, ואז נסיים ב... מעגל מורלי, את המוזיקה!